כן, אני יודע, אני יודע, כבר עשיתי סרטון על סאבנטינג בעבר, אבל חשתי שהאיכות בו של הצליל בעיקר לא מאוד מאוד טובה, ורציתי לעשות עוד אחד והיה לי קצת זמן, אז הנה הוא כאן. סאבנטינג תכלס. בסרטון הזה אנחנו לא נסתבך עם שום דבר, אנחנו פשוט נשתמש במתרגל סאבנטינג באתר של קלאוס, תכף אני אציג אותו, בארה״ב, ואנחנו נעשה תרגיל אחד של... פתירת בעיית סאבנטינג בקלאס C, ואחרי זה תרגיל אחד של פתירת סאבנטינג בקלאס B, פשוט טכני, איך עושים את זה, שלבים מההתחלה ועד הסוף, ונעבור על כל שאלות הסאבנטינג האפשריות שעלולות לצוץ, כמו לאיזה רשת שייך מחשב, ומה תהיה הכתובת הראשונה, ומה תהיה הכתובת האחרונה, ומה יהיה הברודקאסט, ומה תהיה הרשת הבאה, וכמה תת-רשתות יש, וכמה מחשבים אפשר לשים בכל תת-רשת, כל אחת מהבעיות האלה יכולה להיות בעיית סאבנטינ שני דברים לפני שמתחילים. ראשית, בשביל להפיק את המרב מהסרטון הזה, עליכם לדעת כיצד להמיר עשרוני לבינארי ובינארי לעשרוני. מי שלא יודע, יש לי סרטון בנושא, מוזמן ללכת לצפות. שנית, אני מצפה שתדעו מהי כתובת IP, מה הם הקלאסים השונים, מה זה חלק רשת, מה זה חלק לקוח. בלי הדברים האלה, לסרטון הזה לא יהיה יותר מדי משמעות עבורכם. מתחילים. אז הנה, באתר של דיוויד קלאוס בארצות הברית מופיעות לנו בעיות סאבנטינג, אנחנו פשוט הולכים לאתר וכל פעם שנרענן את הדף נקבל בעיית סאבנטינג חדשה, עם 10-11 שאלות נלוות, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, הבה נתחיל. אז הנה יש לנו כאן בעיית סאבנטינג שהוגרלה באופן רנדומלי מהאתר של דיוויד קלאוס. בארצות הברית, וקיבלנו כתובת IP 199.214.4.188, לוכסן 26, ואנחנו מבינים שמדובר ברשת מסובנטת, מכיוון שאם היא לא הייתה מסובנטת, היה מופיע כאן או 8, או 16, או 24. אז אם אין לנו 8, 16 24, ברור לנו שמדובר ברשת מסובנטת, מכיוון שאם היה כאן 8, היינו יודעים שהרשת היא האוקטט הראשון, כלומר 199. אם היה כאן 16, היינו יודעים שהרשת היא 199214, שני אוקטטים, ואם היה מופיע כאן 24, היינו יודעים שהרשת היא 199214. אבל כאן יש לנו 26 ביטים, כלומר גנבו לנו שני ביטים מהאוקטט האחרון, חתכו אותו ל... מספר מסוים של תת רשתות, ואנחנו רוצים להבין איך לפתור את הבעיה הזאת, שיכולה להופיע, אגב, במבחנים, גם באופן הזה, אבל גם באופנים אחרים, למשל, ציור של מחשב עם הכתובת הזאת, ממשק של ראוטר עם הכתובת הזאת, ושאלות כגון, אה, אה, זה הכתובת של הראוטר, אה, מה תהיה כתובת ה-IP של מחשב באותה רשת, או אה, יכול להופיע... ראוטר עם כתובת כזאת, ומחשב שנמצא לידו, שיש לו כתובת ברודקאסט, ואז שואלים למה אין פינג, או מחשב שנמצא בכתובת אחרת, שהיא ברשת אחרת, למרות שזה נראה עם אותה קידומת, כלומר, 199, 214, 41, למשל, לא יהיה באותה רשת עם זה, כיוון שחלק מהביטים כאן הלכו לרשת, ועכשיו אנחנו רוצים לפתור את זה. אז הדבר הראשון שאנחנו נעשה, וזה לא משנה באיזו בעיית סאבנטינג, תמיד כאשר מופיע לי לוחסן משהו, לוחסן 26, 27, 28, 12, 18, לא משנה מה, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה מחפשים את הדוטד דסימל סאבנט מאסק, כלומר ממירים את ה-26 הזה לסאבנט מאסק העשרוני, ואת זה עושים באופן הבא. באמצעות נייר דיגיטלי אכתוב את כתובת ה-IP שלי 199, 24, 24, 188 אם אינני טועה, לוחסן 26, זה מה שקיבלנו, ועכשיו אנחנו נמיר את ה-26 הזה לסאבנט subnet עשרוני, ונעשה את זה באופן הבא. 26 ביטים, אז אני פשוט מצייר 26 קווים, לא מסתבך, כתוב 26, מצייר 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מקפיד לעשות את זה בקבוצות של 8 לצורך נוחיות. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, אוקיי? יש לנו 24 מתוך 26 האלה. 25, 26, ועכשיו אשלים את מה שנשאר באפסים עד 32, אז 27, 28, 29, 30, 31, 32. וזה, מה שציירתי כאן בבינארי, זה בדיוק... מה שלוחסן 26 הזה אומר. הוא אומר ש-26 ביטים מתוך כתובת ה-IP הזאת, 26 ביטים מתוך כל ה-32 שיש לי כאן, שייכים לחלק הרשת, ו-6 ביטים שנותרו לי, שייכים לחלק הלקוח. אז לקחתי את ה-26 הזה, וכתבתי אותו בצורה בינארית, ועכשיו בואו נמיר את זה לעשרוני. זה מאוד פשוט לעשות. אוקטט מלא שיש בו 8 ביטים דולקים, זה תמיד 255. ומכיוון שיש לנו שלושה כאלה, יש לנו שלוש פעמים 255. האוקטט הזה, אם אנחנו זוכרים איך ממירים את העשרוני והבינארי שלנו, יהיה שווה ל-192. והרי מסכת התרשת שלנו, העשרונית, 255, 255, 255, 192. השאלה ככה, הבעיה ככה, כפי שהוצגתי אותה כרגע, יכולה להיות שאלת מבחן. יכולים לתת לכם שאלה אם כתובת IP לוחסן משהו, ולשאול אתכם בבקשה, מה... ה-Subnet mask שלכם. ما, ما, מה היא כתובת מסכת את הרשת? הרי פתרנו אותה. נחזור שנייה לאתר של קלאוס, ענינו על what is the dotted decimal subnet mask. עכשיו בואו נמצא לאיזו תת רשת המחשב הזה שמספרו 188 שייך. הרי חילקנו את הרשת לכמה תת רשתות, אז אנחנו צריכים לגלות לאיזה תת רשת שייך 188 כדי שנוכל גם להבין מי עוד נמצא איתו בקבוצת המחשבים הזאת. אז בשביל לעשות את זה, אנחנו צריכים לזכור משהו שנקרא מספר הקסם, והוא תמיד אותו מספר, 256. בלי להסתבך, בלי להיכנס ללמה וככה, אני פשוט אומר, 256, זוכרים וזהו. אחרי זה אנחנו הולכים לסאבנט מאסק שלנו, ומחפשים מספר שהוא שונה, אינו שווה 0, ואינו שווה 255. מה יש לנו כאן שהוא שונה מ-0 מ-255? 192. אז נרשום אותו כאן מתחת ל-256, ונחסר 192 מ-256. אז זה יוצא 4 כאן ו-6 כאן, ויש לנו את ה-64, וזה אומר לנו כל כמה כתובות אנחנו עוברים רשת. כל כמה כתובות IP אנחנו יוצאים מקבוצה אחת ועוברים לקבוצה אחרת של כתובות. הבעיה, או ה... לא בעיה, הצד המבלבל הוא תמיד להבין באיזה, באיזה מארבעת האוקטטים האלה צריך לספור את ה-64 כתובות האלה, האם באוקטט הראשון, בשני, בשלישי או ברביעי. אז על מנת להבין את העניין הזה, אנחנו שוב נסתכל על מסכת הטרשת שלנו, ואנחנו נראה שהמספר שהוא לא 0 ולא 255 נמצא באוקטט ה-1, 2, 3, 4, אנחנו באוקטט הרביעי, ולכן... הקפיצות של 64 תהיינה תמיד באוקטט הרביעי. כל שנותר לנו לכתוב, לש, לעשות כרגע זה לכתוב את הקפיצות השונות, אוקיי? אז נתחיל מ-199, 214, 4, 0, שהרי תמיד 0 זה הערך הראשון שאני יכול לכתוב באוקטט כלשהו, נכון? 0. זאת תהיה הכתובת הראשונה, הרשת הראשונה שלי. 199, 214, 4, נקודה 64, כיוון שכל 64 כתובות אני עובר רשת ו-0 ועוד 64 זה 64. והרשת הבאה שלי היא 199, 214, 4, ו-64 ועוד 64 זה 128, נכון? והרשת הבאה שלי תהיה, אני לא פה קצת למטה, איפה העץ שלי הלכה? נו, הנה היא. 199, 214, 4 ו-128 ועוד 64 זה 192. ועכשיו ענינו על ה... עוד לא ענינו, כמעט ענינו על השאלה לאיזו תת רשת שייך ה-188 הזה. אנחנו רוצים לדעת את המחשב הספציפי הזה, לאיזו קבוצה של מחשבים הוא שייך. אז אנחנו יכולים להסתכל כאן שוב. בין התת-רשתות שלנו ולשאול, 188, 188, האם הוא נכנס בין 0 ל-64? והתשובה היא כמובן שלא. הוא לא ייכנס בין 64 ל-128, האם הוא ייכנס בין 128 ל-192? והתשובה היא כן. 188 זה איזו כתובת כלשהי שנמצאת בקבוצה הזאת, ולכן זו תת-הרשת שאליה הכתובת שלנו שייכת. אז אם אנחנו חוזרים לשאלה שלנו, אנחנו יכולים להגיד ש-199, 214, 4, 188 שייך לרשת 199, 214, 4, 128. הוא שייך ל-60, מ-64 המספרים ששייכים כאן. שזה כל המספרים בין 128 ועד 191. נכון? 188 נמצא באמצע. בואו נמשיך הלאה ונראה מה עוד שואלים אותנו כאן. Find the first usable IP address, כלומר, מה היא כתובת ה-IP הראשונה ברשת הזאת, ברשת 128, שאני יכול להקצות למחשב. שהרי, אתם בוודאי זוכרים, ששם הרשת זה מה שנקרא נט-ID, זה כתובת שמורה שאינני יכול להקצות למחשב, ולכן הכתובת הבאה שאני יכול להקצות למחשב, הראשונה ברשת שאותה אני כן יכול להקצות, תהיה כאן 129, זה הבא בתור. את זה אני כן יכול לתת למחשב. אז הנה ענינו. על the first usable IP address. ועכשיו שואלים אותנו, find the broadcast address. אז נחזור לציור שלנו, ואנחנו בוודאי זוכרים שבכל רשת, הכתובת האחרונה, אחרונה, אחרונה, לפני הרשת הבאה היא כתובת broadcast, ולכן אם הרשת הבאה היא 199,214,192, אחד לפני 192 זה 191, וזה ה-broadcast שלנו. נכון? זה, זוהי כתובת הברודקאסט שלנו. אז 199, 214, 4, 191 שמור לכתובת ברודקאסט. נחזור לשאלות שלנו. Find the last usable IP address. Last usable זה האחרון שאפשר להשתמש בו ברשת הזאת. אז אתם בוודאי זוכרים שברודקאסט, כמו NetID, זה כתובות שמורות שלא ניתן להקצות למחשב, ולכן 1 לפני 191 יהיה 190. זה הכתובת האחרונה ברשת הזאת, שאותה אני יכול להקצות למחשב. הלאה. עכשיו אנחנו נשאלים, what is the total number of IPs per subnet? כמה כתובות IP מקסימום יש בכל תת רשת? ענינו על זה כבר. 64 כתובות. אם כל 64 כתובות אנחנו עוברים רשת, אז יש לנו 64 כתובות בכל תת רשת. כאן הכתובות הן מ-0 עד 63. כאן זה מ-64 עד 127, כאן זה מ-128 עד 191, וברשת האחרונה זה מ-192 עד 255. כל אחת מהרשתות האלה יש בה 64 כתובות. אז ענינו גם על זה. How many usable hosts addresses per subnet? אז השאלה הזאת שואלת אותנו, כמה כתובות IP יש לי בכל תת-רשת שאותן אני יכול להקצות למחשבים או לראוטרים או לכל... התקן IP ברשת, והתשובה היא מאוד פשוטה. יש לי סך הכל 64 כתובות, נט-איי-די, רגע, אני אחליף צבע, צבע, צבע. נט-איי-די זה שמור, ברודקאסט זה שמור, כלומר, שתי כתובות שמורות, ולכן 64 פחות 2, אומר שיש לנו 62 כתובות שמישות בכל תת-רשת. והשאלה הבאה שואלת אותנו, what is the next sub-network number? מה תת הרשת הבאה, אז אם תת הרשת שלנו הייתה 199.214.4.128, הרשת הבאה שלנו היא 199.24.4192. השאלה הבאה שואלת, what IP class is this? אז בוודאי כולכם זוכרים ש199 זה בטווח של 191 עד 222 עד 223 ולכן זה כתובת של קלאס C. והשאלה הבאה זה, how many possible sub networks with this IP class and mask, אז אם הכתובת שלנו הייתה בקלאס C, ובקלאס C יש לנו 24 ביטים שמציינים את חלק הרשת בקלאס C רגיל, ואנחנו גנבנו עוד שני ביטים מכאן, השאלה היא כמה תת רשתות אני יכול לעשות עם השני ביטים האלה שגנבתי מכאן, ושני ביטים זה 2 בחזקת 2, זה שווה 4, סך הכל 4 תת רשתות, והנה הם כאן 1, 2, 3 ו4 תת רשתות שלנו. והשאלה האחרונה, what is the second sub-network number? לא לגמרי ברורה לי, אבל אם הוא שואל אותנו מה השנייה, זה 64, זה התת-רשת השנייה. את כל הדברים האלה, אגב, אפשר למצוא כאן, אם נגלול למטה, קצת נגלול למטה באתר של דיוויד קלאוס, ואנחנו נראה פה שוב את הייצוג של כל הביטים, נראה את העניין הזה בעשרוני ובבינארי, אוקיי? Okay? sub-network address, אם נכתוב את ה... רשת שלנו, נקודה 128, בדיוק כמו שראינו כאן, נכון? עם ה-128 כאן. First usable IP Address, כמו שאמרנו, 129, Broadcast, 191 בסוף, Last usable Address, 190 בסוף, 64 לכל רשת, 64 כתובות שמישות, זה כתובת הרשת הבאה, זה כתובת של קלאס C, כמה סך הכל... רשתות אנחנו יכולים לעשות, לעשות עם, משהו, עם הביטים שלקחנו, אז אם היה לנו 24 ביטים והוספנו 26 ביטים, זאת אומרת לקחנו 2, 2 בחזקת 2 שווה 4, ו- וה... what is the second subnetwork number הוא נותן את 128, אני לא יודע למה, לא לגמרי הבנתי את שאלה 11, אבל לא נראה לי קריטי. עכשיו שפתרנו את הבעיה הזו, בואו נגריל לנו בעיה חדשה. נרענן את הדף, נעשה רפרש. אוקיי, נשתמש בבעיה הזאת. יש לנו כאן כתובת 158, 183, 186, עם לוחסן 20, עם סאבנט מאסק של 20 ביט. אז אנחנו נעשה בדיוק אותו דבר, וקודם כל נברר what is the dotted decimal סאבנט מאסק. אז זה 158, 183, בואו נרשום. 158 נקודה, רגע רגע, אני אעשה את זה בכתב יד קצת יותר מושקע, 158 נקודה, מה זה היה? 183 18, 18 183 נקודה 18 נקודה 20, אוקיי? והשלב הראשון שלנו הוא תמיד לתרגם את ה-20 הזה ל... סבנט מאסק למסכת התרשת עשרונית. אז כתוב 20, אני כותב 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אני כבר ב-16, 17, 18, 19, 20. ופה אני צריך להשלים אפסים עד 32. אז 21, 22, 23, 24 זה מספר האפסים באוקטט השלישי. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. הגעתי ל-32, אוקיי? יש לי ארבעה אוקטטים, ומתוכם אה, הדלקתי את ה-20 ביט הראשונים. עכשיו בואו נעשה את ההמרה לעשרוני. אז אנחנו יודעים שזה תמיד 255, נכון? וגם זה יהיה 255, אין כאן שום בעיה. מה שנשאר לנו לעשות כאן זה את הדבר הזה, ובהמרה זריזה לעשרוני, 128 ועוד 64 זה 192 ועוד... אה, 32 זה 224 ועוד 16 זה יוצא. 240.0, אוקיי? Okay? אז כבר פתרנו את הבעיה הראשונה שלנו ומצאנו את הסאבנט מאסק העשרוני. עכשיו, בואו נראה מה רוצים מאיתנו, find this subnetwork, כלומר, לאיזו תת רשת שייך במקרה הזה 18.6, כיוון שברור לנו שהחיתוך מתבצע פה באוקטט השלישי, נכון? אז אה, בואו נבצע את החישוב הזה, מאוד מאוד פשוט. מספר הקסם, זוכרים מהו? זוכרים? חייבים לזכור בעל פה 256. ואנחנו מחפשים פה משהו שהוא אינו 0 ואינו 255, נכון? ולכן מה שיש לנו כאן זה את ה-240, נרשום אותו כאן ונפחית. 256 פחות 240 זה 16, ואנחנו למדים שבכל 16 כתובות אנחנו עוברים רשת. ושוב, אנחנו צריכים תמיד לשאול בשלב הזה, מאוד מאוד חשוב. כל 16 כתובות זה טוב מאוד, אבל כל 16 כתובות איפה? האם כאן? האם כאן? האם כאן? או האם כאן? והתשובה שלנו תהיה בתוך הסבנט מאסק, כיוון שאם זה שונה מ-0 ושונה מ-255, שמה תתבצע הקפיצה. אז זה לא כאן, זה לא כאן, וזה אכן יהיה באוקטט השלישי שלנו. זה האוקטט שבו תתבצע הקפיצה שכל 16 כתובות עוברים רשת, כלומר, כל 16 כתובות כאן. אז בואו נרשום את הרשתות שלנו, זה יהיה לי קצת הרבה רשתות לרשום, אה, כיוון שאם אנחנו כל 16 כתובות עוברים רשת, אה, יהיה לנו הרבה רשתות, אני לא ארשום את כולן, אני ארשום את החלק מהן, אוקיי? אז בואו ניקח איזשהו צבע אחר ונתחיל. 158 אפס, נכון? תמיד אני מתחיל מאפס, אז המספר הכי נמוך שאני יכול לרשום באוקטט השלישי זה אפס, וגם כאן אני ארשום אפס, כיוון שמכאן אני מתחיל, זאת אומרת, האוקטט הרביעי לא כל כך מעניין במקרה הזה, אנחנו קופצים כל 16 כתובות באוקטט השלישי. אז זאת תהיה הרשת הראשונה, 158, 183, 16, 0 תהיה הרשת הבאה שלי, הרי אני קופץ 16 כתובות כמו שמצאתי, 16 כתובות. אבל אני עושה את הקפיצה, שלא כמו בדוגמה הקודמת, הפעם באוקטט השלישי, כיוון שלקחנו רק 20 ביט למסכת הרשת שלנו. הרשת הבאה תהיה 158, 183, 16 ועוד 16 זה 32, 0, זה הרשת הבאה, ואם אני מאוד מאוד רוצה, אני יכול גם להמשיך לרשת הבאה, 158, 183, נקודה 32 ועוד 16 זה. 48.0 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אבל לצורך התרגיל שלנו, שאנחנו מחפשים לדעת אה, איפה נכנס 18.6, או אם נדייק איפה נכנס 18, באיזה תת רשת היא נכנסת, אנחנו לא צריכים יותר מזה. אז אנחנו מסתכלים באוקטט השלישי, באוקטט הזה, ואנחנו מסתכלים ומחפשים האם 18 נכנס בין 0 ל-16, והתשובה היא לא. האם הוא נכנס בין 0 ל-32? והתשובה היא כן, נכון? כאן איפשהו. יהיה לנו 18.6. לקוח מספר 18.6 נמצא בין 158-183-16.0 לבין 158-183-31-255, שזה תהיה הכתובת האחרונה שלנו. זאת אומרת, הוא בין 32, כדי לא לבלבל אתכם. זה נמצא כאן באמצע איפשהו, אוקיי? אז ענינו על השאלה השנייה. הסאב-נטוורק שלנו, כאמור, זה 16.0. זה התת-רשת שלנו. השאלה הבאה שלנו היא מה הכתובת הראשונה, first usable IP, אני מזכיר לכם, first usable IP address, כתובת הראשונה ברשת הזאת, אז מה תהיה הכתובת הראשונה כאן? מה הראשון הראשון שאני יכול לכתוב ברשת 16.0, אז אם אני אאריך זה... את הקו לכאן, הכתובת תהיה 158, נכון? 183, פה לא נגעתי, 16, והראשונה הראשונה שאני יכול, זה פה, באוקטט הרביעי, זה 1, נכון? זה לא יהיה 17, בגלל ש... 17 זה כבר מאפשר לי פה עוד 256 כתובות באוקטט האחרון. זה יהיה 161, זו הכתובת הראשונה הראשונה. אם תסתכלו על זה רגע כמו מספר בלי הנקודות האלה, אז ברור לכם שהמספר הבא אחרי זה, זה יהיה 16 או 161 בסוף, או 161 בסוף, אם תרצו. אוקיי? השאלה הבאה שלנו שואלת מה יהיה הברודקאסט של הרשת הזאת. אז הברודקאסט זה הכתובת האחרונה שלפני של הרשת הבאה. הרשת הבאה שלנו זה 158, 183, 32, 0. מה הכתובת האחרונה האחרונה ברשת הקודמת? אז פה זה טיפה מבלבל בגלל שאנחנו באוקטט, עושים את החיתוך באוקטט השלישי ולא האחרון, אבל זה לא קשה, כי אם נכתוב את השני אוקטטים הראשונים, הרי לא נגענו בהם. מה בא לי אחד לפני 32? מה האחרון האחרון לפני 32? כמובן 31. ומה המספר הכי גבוה שאני יכול לכתוב כאן? הרי... זה יהיה המספר האחרון לפני שאנחנו נתאפס כאילו ונעבור לרשת הבאה, יהיה לנו פה 255. ולכן, זה הברודקאסט שלנו, אוקיי? אני מקווה שזה ברור. 31-255 זה אחד לפני 32-0. פשוט אחד לפניו. השאלה הבאה שלנו שואלת אותנו. What is the last usable IP address? מה הכתובת האחרונה שאני יכול להשתמש בה? אז מה יהיה 1 לפני 31255? כן, מי ינחש? 31254. זה הכתובת האחרונה האחרונה, נכון? 1 לפני 255 זה 254, זה די ברור. מה עוד יש לנו כאן? Uh, what is the total number of IPs per subnet? או, oh, זו שאלה מצוינת. כמה סך הכל כתובות IP אני יכול לשים בתת הרשת הזאת. קודם ראינו כאילו, היה כתוב פה 64, זה היה מאוד קל לחשב, כי התעסקנו רק באוקטט האחרון. אבל באוקטט הזה זה טיפה יותר מורכב. אם יש לי סדנט מס שהוא לוכסן 20, שהוא פחות מ-24, אני צריך לעשות חשבון לפי מספר הביטים, אלה מספר הביטים, שיש לנו לצורך לקוחות. והנוסחה היא נורא נורא פשוטה. מספר הכתובות יהיה 2 בחזקת מספר הביטים שיש לנו כאן. וכאן יש לנו 12 ביטים, נכון? 8 ועוד 4 זה 12, אז 2 בחזקת 12 זה מספר הביטים שיש לנו, וכיוון שזה לא משהו שקל מאוד לעשות בראש, בואו נשתמש במחשבו, נכתוב. ובמחשבו אנחנו פשוט נעשה 2 בחזקת 12, שזה בטח, או 2048, 4096, זהו. מה שחשבתי, 4096. אז יש לנו 4,096. וואו, זה היה משוגע. 4,096, 2 בחזקת 12, זה מספר כתובות ה-IP שיש לנו אפשרויות בכל אחת מהקבוצות האלה. זאת אומרת, המספרים בין 158, 130, 183, 0, ועד 158, 183, 15, כן? 15, 255, שזה האחרון כאן. סך הכל הכתובות, 4,096 כתובות בכל תת-רשת. שתיים בחזקת, נכון, מספר הביטים, איפה העט שלי? עט, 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 שתיים בחזקת מספר הביטים, הנה הם, זה ה-12 האלה, זה ה-12 האלה, שתיים בחזקת מספר הביטים שנועדו ללקוחות. השאלה הבאה שלנו בוודאי תשאל כמה תת רשתות, לא, how many usable hosts, סליחה, כמה מחשבים, אני יכול לשים על הרשת הזאת, כמה כתובות שמישות יש לנו כאן, אז אתם בוודאי זוכרים ש... ה-Net ID, שם הרשת, נכון? וה-Broadcast, אלה כתובות שמורות. אז מה שיש לנו כאן זה פשוט 4,096 פחות 2, שזה 4,094. כל אחת מהשאלות האלה לגמרי שאלת סאבנטינג קבילה, שיכולים לשאול בכל אחד מהמבחנים בצורה כזו או אחרת וגם לשלב ביניהן. השאלה הבאה שתשאלו אותנו זה, What is the next sub-network number, את זה כבר חישבנו, הרשת הבאה היא, אחרי 16, 0, 158, 183, 32, .0. השאלה הבאה שואלת אותנו, what class, what class, uh, what IP class is this? אז 158, למי שזוכר את הטווחים שבין 128 ל-191, אלה כתובות של קלאס B. והשאלה האחרונה היא, how many possible sub-networks with this IP class and mask? אז אם היה לנו במקור קלאס B 16 ביטים, ולקחנו עוד 4 ביטים, הוספנו 4 ביטים, אז מארבעת הביטים שהוספנו, ונשנה עוד פעם אחת צבע, רגע, אם אני אמצא רגע את, ה... את שלי, אוקיי? אז 2 בחזקת 4, נכון? 4 הביטים האלה, זה מה שהוספתי, אוקיי? זה ה-4 האלה. 2 בחזקת 4 שווה... 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2 זה 16 אם אני לא טועה, אז סך הכל תת רשתות שאנחנו יכולים לעשות, 16 תת רשתות, אם ממשיכים כאן, אחרי 48 אז היינו מגיעים ל-64 ואחרי זה היינו מגיעים ל-96 ואחרי זה היינו מגיעים ל-128 וכולי וכולי וכולי, וכו, עד שהיינו מקבלים 16 תת רשתות על הקלאס הזה. אז בואו נגלול קצת למטה ונסתכל על הפתרון, אנחנו גוללים ואנחנו רואים שוב כאן שה... יש לנו 20 ביטים דולקים מתוך 32, הסאבנט מאסק שלנו עשרוני הוא 255-255-240-0, אנחנו רואים שהסאבנט שלנו הוא אכן 158-183-16-0, אנחנו רואים שהכתובת הראשונה היא 158-183-16-1, אנחנו רואים שהברודקאסט הוא 158-183-31-255, אנחנו רואים שהכתובת האחרונה השמישה היא 158-131-31, סליחה, 158, 183, 31, 254, 4096 כתובות סך הכל, 4094 כתובות שמישות, זו הרשת הבאה, זה קלאס B, כמה תת רשתות אנחנו יכולים לעשות, אז על ה-16 ביטים של הקלאס הוספנו עוד 4 ביטים, סך הכל 20 ביטים, אז 4 אלה 2 בחזקת 4 שווה 16, ובזה זה אה, נגמר. אז מה היה לנו? ככה היה לנו תרגיל סאבנטינג אחד בקלאס C ותרגיל סאבנטינג אחד בקלאס B. הצגתי בפניכם את המתרגל סאבנטינג של קלאוס, מאוד מאוד אני ממליץ לכם להשתמש בו ולעשות שוב ושוב בעיות סאבנטינג. גם הפתרונות ניתנים, אז אם אתם חשים שזה קשה לכם, אתם יכולים להיעזר בפתרון. בשביל לסאבנט טוב צריך להתאמן המון המון המון, וכיוון שזה מכיל, כיוון שזה מהווה חלק כל כך חשוב מבחינות הסמכה, בכלל, ומבחני בגרות, וכל סוג של בחינה בנטוורקינג, חשוב, חשוב מאוד מאוד לשלוט בכלי הזה, ממש ממש בצורה טובה, לפני שמנסים לגשת למבחנים האלה. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, היה לי מאוד מאוד כיף להיות איתכם כאן, תודה ולהשתמע.